שלום, קוראים לי רבקה יונית לוי, מדריכת הכנה ללידה ומטפלת רגשית. היום אני רוצה לדבר על נושא שמעסיק הרבה נשים בהיריון. מה יותר כדאי, לידה טבעית או עם אפידורל? הרבה נשים שואלות אותי, מה את אומרת על לידה טבעית? מה את אומרת על אפידורל? אז אולי אני אאכזב אותך, אבל התשובה היא ששניהם טובים. תלוי למי ותלוי מתי. הרבה פעמים לידה טבעית נתפסת אצל נשים כמין מבחן לכוחות שלהם, לנשיות שלהם. אם הם יעמדו בזה, זה יהיה מבחינתן מימוש עצמי גבוה של הכוחות הנשיים שלהם. ויש נשים שפשוט לא רוצות להכניס שום דבר שהוא לא טבעי ללידה שלהן. מהצד השני, יש נשים שכל כך מפחדות מהכאב, או יותר נכון מהסבל מהכאב, שהן פשוט אומרות מראש, אני יולדת רק עם אפידורל, אין מצב למשהו אחר. כך או כך, המצב שנוצר אצל אישה, זה אחיזה בדמיון מסוים, שיוצרת התקבעות בנפש שאומרת רק ככה, ואם לא, לא יכול להיות, או לא שווה. כמובן שאם הדמיון הזה לא מתממש במציאות, יכולים להיווצר אצל האישה אכזבה מאוד גדולה, עצבות, כעס, או אפילו רגשות אשמה מאוד חזקים. ואז נוצר פספוס מאוד גדול של חוויה עצומה ומרגשת, וחבל. אני מציעה לבוא בגישה אחרת, בגישה פתוחה. ללמוד מה יעזור לך להתמודד עם הכאבים עם הצירים. מהסיבה הפשוטה, שיכול לקחת הרבה זמן עד שנכנסים לחדר לידה. וגם אז יכולה להיווצר מציאות שאי אפשר לקחת אפידורל. אז ללמוד ולא לשכוח להתאמן על תנוחות, תנועות, נשימות, עיסויים, מחשבות טובות, וכל מה שעוד יכול לעזור. ואז לראות מה קורה בחדר לידה. אם יש לך כוח ואת מתמודדת, יופי, תמשיכי. ואם כבר אין לך כוח, את מותשת, את סובלת, ואת לא מצליחה להתמודד יותר, זה הזמן לשאול את הצוות הרפואי מה הם מציעים לך. מאוד יכול להיות שהאפידורל זה האפשרות הטובה ביותר במצב כזה. כי אם את רק עסוקה בסבל, לא תישאר לך חוויה טובה מהלידה, זה חבל. אז הדבר הטוב ביותר הוא לבוא גמישה, פתוחה, מוכנה לקבל כל מציאות שתתרחש בחדר לידה. כמו שכתוב בפסוק, הרפו ודעו כאנוכי אלוקים. אם תרפי מהאחיזה, מהקיבעון, שרק ככה, תזכי לשפע גדול, לכל הטוב שריבונו של עולם רוצה לתת לך. אז פשוט לפתוח את הידיים. בהצלחה. אם אהבת את הסרטון הזה, אני מזמינה אותך ללחוץ על הלינק פה מתחתיי, ולקבל אלייך במתנה מדריך וידאו שיעזור לך להתמודד עם הכאבים בלידה. להתראות.